אני רוצה לחדד את הכמות הכספית שאנחנו הולכים להביא לטובת אזרחי ישראל. אנחנו כבר הוצאנו מיליארדים רבים. לעזור למפונים, לעזור למשפחות החטופים והנעדרים, לעזור לרשויות בצפון ובדרום, למשרתי המילואים, לעסקים. אבל אנחנו הולכים להביא הרבה יותר רק לחודשים שנשארו, נובמבר, דצמבר. שר האוצר יביא בשבוע הבא תקציב מתוקן לנובמבר, דצמבר, שיכלול כ-13 מיליארד שקלים לסיוע אזרחי. זו תוספת ענקית. אנחנו מוציאים למשל לעסקים פי ארבעה ממה שהוצאנו בקורונה, פי ארבעה. ואנחנו הולכים להוציא כאן סכומים גדולים מאוד. לא יחסר כסף. אנחנו נדאג שהכסף הזה יגיע למי שצריך להגיע. זה אומר שאף אחד לא יישאר מאחור. אין בעיה כספית. מדינת ישראל מספיק חזקה מבחינה כספית, מבחינה כלכלית, כדי לעמוד בזה, וזה יעזור לנו לנהל את המלחמה במקביל ליעדים האחרים שלנו. עורף חזק נותן לנו גם חזית חזקה במלחמה. תודה. מה שהממשלה הגדיר בדיון הקודם, 5 יעדים. אמרתי שהיעד השישי זה לתכלל ביניהם ולהצליח לעשות אותם ביחד. ואני רוצה באמת לומר לאזרחי מדינת ישראל, יש ממשלה, יש מדינה, היא נותנת רשת ביטחון מלאה. מלחמה, מורכב, לפעמים לוקח זמן. משרד החינוך, הרווחה, הפנים, הבריאות, העבודה, ביטוח לאומי, כלל המשרדים, משרד השיכון על המקלטים, כולם כאן לוקחים אחריות מלאה. למעלה מ-200 אלף איש שפונו מבתיהם תקופה ארוכה, מקבלים את המעטפת הכי טובה שאנחנו יכולים ומשתדלים כל הזמן להשתפר. ואני רוצה לומר בצורה חד משמעית, אין שום צורך שמתעכב כי חסר כסף. אל תקנו את השקרים האלה. וכפי שציין ראש הממשלה, אנחנו כבר בשבוע הבא, בעזרת השם, גם בממשלה וגם בכנסת בשלוש קריאות, מגדילים את התקציב. כן, יש שינוי סדרי עדיפויות, יש התייעלות בתוך התקציב הקיים, מלחמה מחייבת, אבל יש גם הרחבה ותוספת מענה לצרכים האזרחיים, כדי שנוכל לעמוד בכל מה שעם ישראל צריך עכשיו, כדי שהחברה הישראלית תהיה מלוכדת, חזקה, נחושה, מגבה ב-100% ראש הממשלה, אתכם חברי קבינט המלחמה ואת מפקדי צה"ל, את הלוחמים והחיילים הגיבורים שלנו עכשיו בכל החזיתות, ונותנת להם את אורך הנשימה הדרוש כדי לנצח ראש הממשלה. תביאו לנו, בעזרת השם, ניצחון מוחץ, מהר, העורף כולו מאחוריכם בעניין הזה.